הצילומים שעשינו היום הם בסגנון סילואט. זה בגדים יותר מעוצבים, יותר צרים, חצאיות בסגנון בגזרת עיפרון, מכנסיים גבוהים. צילמנו את זה במגרש כדורסל בדרום תל אביב. מטרה ליצור אווירה ניו יורקית קצת, לשבור את הקלאסה והמחויטות של הבגדים. החומרים עצמם הם בנויים על סיליקון בייס. במקום ליצור מסכה עם המייקאפ, אנחנו יוצרים פילטר בזמן האיפור. כל אחד שהוא מאפר רגיל יכול ללמוד את הטכנולוגיה שנותן לנו HD, גם דיוק, גם עמידות של מעל 48 שעות. הוא לא מחתים את הבגדים. אתר דלוק קם לפני חודשיים בערך. באתר כל אחד יכול לקבוע את האופנה הבאה, אם זה מעצבים, לקוחות, קהל שגולש. הייתה אווירה טובה, יום יפה, נהנינו. זהו, אחלה אתר.